סלומון, הצטרפת למפלגה של סופה ביילין. נכון. מפלגה שמאוד מאוד מזוהה עם קהל יעד רוסי. נכון. מה מצאתם משותף? כי כפי שאני רואה, אתה לא רוסי. כן, אני לא רוסי, אבל אם אנחנו חוזרים אחורה, פושקין הוא היה אתיופי. אז יש משהו מכנה משותף, פושקין הוא תרם לתרבות הרוסי, יש לנו היסטוריה כזה. אבל אני הצטרפתי למפלגה הרוסית, מי שעומד בראשה סופה ביילין, שאני מכיר אותה מעל 20 שנה, אישה מאוד מאוד משפיעה, ברזל, אישה חזקה, ואישה שאוהבת, אוהבת את החיים, אוהבת את המדינה, אוהבת את אשקלון, אוהבת אנשים. זה קו מנחה שלי, ואחר כך, כשאתה מצטרף, יש סטיגמות. יש סטיגמה או לאתיופיה או לרוסיה, יש איזשהו לא. הסטיגמה הזאת אני רוצה אחד לשבור. שנית, אני הצטרפתי כי יש לנו בעיות משותפות, בעיקר באשקלון. כן. מאחד מהם אני רוצה להתחיל. אוקיי. המצע של סופה זה תן, וזה תחיה ותן לחיות. נכון. סטטוס קוו. נכון. אתה בחור דתי. נכון. איך אתה מתייחס? אני לא רק בחור דתי, אנחנו משפחה דתית. יש לי שתי אחים רבנים. פשוט איך זה מצטרף אחד לשני. כן, נכון. המצע תן תחיה ותן לחיות, זה דבר פנטסטיק. זה לא פוגע באף אחד. סטטוס קוו חייב להיות באשקלון, אפילו אני חושב שזה במדינת ישראל. כי זה הדבר הכי מחבר אותנו. כשכל אדם חי איכשהו נוח לו, ולא פוגע במדינה ולא בחוקים, זה הדבר הכי טוב שיכול להיות לנו וגם לתושבים. אני אגיד לך עוד משהו. המפלגה הראשונה, ישראל ביתנו, שקראה לעולי אתיופיה להצטרף אליה. ליברמן בעצמו, הראשון שקרא למישהו שאני מכיר להצטרף אליו, אמנם לא יצא, אבל אין כאן, אני מזהה, אין כאן שמץ של גזענות, אלא יש חיבור בריא וטוב. אמרתי לך על הבעיות משותפות, תראה, באשקלון חיים מעל 8,000 נפש עולי אתיופיה, בהשוואה מעל 30,000 עולי מרוסיה. נכון שבמספרית הרוסים יותר הרבה, מדוברי רוסי, אבל הבעיות בייצוג הולם הן משותפות, למשל בשכונות הכי חלשות כמו שפירא, עתיקות, שמשון, גרים גם אתיופים וגם רוסים. זה אני רוצה לשאול אותך משהו מעניין, לחשוב על ילדינו שגודלים באזורים האלה. מצב החינוך שם הוא לא נגיד ככה. הוא לא משהו. לא נשווה אותו עם אזורים אחרים כמו נגיד ברנע. נכון, נכון. עכשיו אתה כבר חבר מועצה. נכון. אתה יודע את הבעיות מבפנים. נכון. איך היית רוצה לשפר את המצב שם? תראה, לא מעט נתקלתי בשינוי בתי ספר. זאת אומרת, רשמו אותו בעתיקות או בשמשון, ואני נלחמתי כדי לשנות בית ספר בגלל שהילד הוא מוכשר. שמנו אותו במקום אחר, למרות שהקשיים להסעות וזה. אנחנו משנים את זה, אבל זה טיפה בים. צריך לשנות את כל המהלך הזה, אפילו לעשות ועדה מיוחדת. עולה, לא משנה עכשיו, זה כבר עולה אתיופיה, עולה רוסיה, עולה צרפת, מקפקא, זה לא משנה. את אלה כן להסתכל, להקים ועדה מיוחדת, לבדוק לפי התוצאות של הילדים, לרשום אותם, בלי איפה הם גרים. אלא... לא משנה, זה אזור לפי התוצאה. לא יש התוצאות של הילד. ואם התוצאות חלשות? לתגבר. אנחנו... צריך להקים ועדה, לתגבר את הילד, כמו מעדון יום, לעשות את הדברים האלה. מעונים וחוגים. כן. עכשיו אני אגיד לך, האזור שהכי מזוהה עם קהילה אתיופית זה אזורי עתיקות. נכון. שהכי פחות ממוגנים. נכון. מה עושים עם זה? אני מאוד מקווה שיפרקו את החמאס, יחד עם זאת, אתה יודע, המדינה שלנו... בעזרת השם, וזה מה שהולך להיות, אבל כי אנחנו נבחרי ציבור, אסור לנו יותר להשלים עם הדבר הזה כדי שיהיה לו כל בית מעמד. איך עושים את זה? תראה, צריך אנשים מקצועיים. יש כסף, המדינה רוצה לשנות. אני חושב שאנשים מקצועיים צריכים לעמוד בראש הדבר הזה, להקים כאן, כמו שאני אומר, גוף מיוחד, לבנות במדים או לעשות משהו
על מה אתה מדבר? תמה, פינוי, בינוי, הכל ביחד? תמה, כי אני מבין כמה תמה, אני לא תומך בתמה, כי זה סתם תלאי על תלאי, בינוי, מההתחלה עד הסוף, להוציא את התושבים ולבנות, איפה שהמקומות הכי בסדר גם, כאילו, אבל לבנות ממדים לגובה, להצמיד וללמוד לגובה. אנשים שגרים בקרקע, כן לתת להם הנחה משמעותית, כדי לתרבן אותם לקנות ולהצמיד לבית, להוציא אישורים מהירים בלי בירוקרטיה ולהתחיל לעשות את זה. אין יותר טוב מחיי האזרחים. הכל... גם רציתי לשאול אותך, אתה יודע, לגבי עניין ניקיון העיר. שאלתי גם את קודמך, איך אפשר להשפיע לזה? שהעיר תהיה יותר נקייה, כי היא לא. ואני יודע שמוצאים משאבים לזה, ועדיין לא. כן. ניקיון העיר, תראה, יש תושבים טובים, שנלחמים לנקות גם את הבניין שלהם, גם בחוץ. יש תושבים שכן אין להם את הראש הזה לנקות. אני חושב, העיר קודם כל צריכה להיות נקייה, מסיבה אחת, שאנשים ינשמו אוויר טוב. אני חושב שצריך לתת יותר עובדים, להקים מערך כזה שיהיה ניקיון יותר באזורים מסוימים, באזור עתיקות. כן, אנחנו הולכים על זה, צריך לעשות את זה. עם הפיקוח, להקשות או לא? הפיקוח צריך לתגבר אותו, אם חסר כוח אדם, אם צריך לתקצב אותו, כן, אבל שיעשה. צריך לעקוב אחרי הדברים האלה. אנחנו, בבחירות האלה, מאוד מאוד חשוב לנו, לא הסתרפתי למפלגה הזאת, מפלגה חזקה, מפלגה גדולה, מפלגה רצינית. אני רוצה לתרום עוד מכוחי, אני רוצה להגיד לכל עולי אתיופיה באשקלון, תבואו, אנחנו יש לנו בית טוב, תבואו להצביע למד בראש העומד, סופה ביילין, אשקלון ביתנו. ואני רוצה להגיד לך, אם אנחנו נהיה חזקים, כל מה שאני אמרתי אפשר לעשות. עם סופה אפשר לעשות המון דברים טובים לכלל אשקלון. ובכך אני אגיד לך בהצלחה. תודה רבה, תודה רבה.